פרשת השבוע, פרשת תולדות, שנת תשע"ו, פותחת הפרשה, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. השאלה הראשונה שבה רצינו לפתוח את פרשת השבוע, למה התורה פותחת את הפרשה בוו החיבור? ואלה תולדות יצחק בן אברהם. יש לנו פרשה נוספת שגם היא מתחילה במילה ואלה תולדות, אבל שם התורה לא פותחת בוואלה, אלא באלה תולדות נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. וגילו לנו כבר חז"ל, רש"י מביא את הדברים בתחילת פרשת משפטים, שבכל מקום שכתוב אלה פסל את הראשונים, בכל מקום שכתוב ואלה מוסיף על הראשונים. רש"י כותב בפרשת משפטים, ואלה המשפטים, וו מוסיף על עניין ראשון, מה אלה מסיני אף אלה מסיני. נשאלת השאלה, אז למה כתוב כאן ואלה תולדות יצחק בן אברהם? משמע שהתורה רוצה לקשר את פרשת השבוע, פרשת תולדות, לפרשה הקודמת, חיי שרה. ולכן צריך למצוא את נקודת החיבור בין פרשת תולדות לפרשת חיי שרה, ואנחנו בעזרת השם ננסה לחבר בין שניהם בנקודה אחת. יש כמה וכמה נקודות חיבור, אנחנו נחבר את זה לפחות בנקודה אחת לקראת סיום השיעור. אומרת התורה בפרשת השבוע, לאחר שנולדו יעקב ועשיו, אומרת התורה, ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב איש תם יושב אוהלים. ויאהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. רבותינו כבר עומדים על כך שאצל יצחק אהבתו לעשיו זה אהבה בעבר, ויאהב. אצל רבקה זה דבר תמידי, ורבקה אוהבת, היא אוהבת אותו בלי הפסקה. הנושא הזה מעסיק הרבה מפרשים, אבל לא זה הנושא שלנו, הוא נושא שקשור יותר להפטרה, ואוהב את יעקב ואת עשיו שנאתי, זה הפטרה. אנחנו בעזרת השם עוד נעמוד בזה בסייעתא דשמיא. אומרת התורה בהמשך הפרשה, פרק כ"ז פסוק א', ויהי כי זקן יצחק ותיכנה עיניו מראות, ויקרא עשיו את עשיו בנו הגדול, ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני, ויאמר הנה נא זקנתי, לא ידעתי יום מותי. הלילה הזה שהוא קרא לו היה ליל הסדר, כמו שאומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, אמר לו יצחק אבינו לעשיו, הלילה הזה ליל הסדר, אוצרות וטללים בו נפתחים, הלילה הזה הוא הלילה הגדול ביותר בשנה, אני מבקש ממך שתלך תעשה לי מטעמים ואני אברך אותך לפני שאני אמות. מה פתאום עלה בדעתו עכשיו שהוא הולך למות? אומרים חז"ל שאדם, כך מביא גם רש"י במקום, אומרים חז"ל שאדם שמגיע לפרק גילו של ההורים 5 שנים לפני, צריך להתחיל לדאוג שמא גם הגיע זמנו להסתלק מן העולם. אז אם אבא שלו הסתלק מהעולם בגיל 100, בגיל 95 הוא צריך כבר להתכונן. והיות ושרה אימנו נפטרה, קראנו בשבת שעברה, נפטרה, הייתה בת 127 שנים, עכשיו הגיע יצחק אבינו לגיל 123, זה 5 שנים לפני הזמן. אמנם זה לא 5 שנים מלאות, אבל בכל אופן 5 שנים לפני הזמן התחיל לדאוג, ולכן אמר לא ידעתי יום מותי. למה דווקא עכשיו הוא התעורר בליל הסדר? למה הוא לא עשה את זה בפורים? התשובה פשוטה מאוד, כי יצחק אבינו נולד בפסח,
כשהמלאכים הגיעו לביתו של אברהם אבינו, מה הם אמרו לו? שוב אשוב אליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך. אומרים חז"ל, מתי זה היה? פסח היה. הרי מהבית של אברהם אבינו הוא הולך לבית של לוט, ושם כתוב במפורש, ומצות עפה ויוכלו. אז היה ליל הסדר. אמר לו, שוב אשוב אליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך. פירוש הדבר, שנה הבאה בזמן הזה יהיה לך בן. אז מתי הוא נולד? נולד בפסח. אם הוא נולד בפסח, לכן הגיע ליל הסדר, הוא אומר, לא ידעתי יום מותי, אני לא יודע מתי אני אמור להסתלק מן העולם, לכן אני מבקש ממך שתביא מתמים, כיוון שעכשיו ליל הסדר, ייתכן שמחר אני מסיים את חיי, אז בבקשה, תלך תביא מתמים, שאני אברך אותך לפני מותי. כך מביא כאן השפתי חכמים לבאר את הדברים. אנחנו היינו רוצים היום ברשותכם לעסוק בנושא אחד, אם נספיק נרחיב בעוד נושא, אבל אני לא יודע להגיד לכם אם נספיק להגיע לעוד נושא. הנושא שמצאתי אותו השבוע בכתבי הארי, הלכתי לחפש משהו אחר, אבל על הדרך כבר מצאתי גם את הנושא הזה, אז לכן בחרתי להתעסק בו, כי מבחינתי היה כאן איזשהו דבר חידוש. אומרת התורה, ויהי כי זקן יצחק ותיכנה עיניו מראות. יצחק אבינו התעבר. אם מגיל 123 הוא היה עיוור, והעיוורון הזה נמשך עד יום מותו, זאת אומרת שיצחק אבינו היה עיוור 57 שנים. חז"ל במדרש רבה, תנחומה, שמעוני, מדרש פרקי דרבי אליעזר, מדרש אגדת בראשית, כל האגדות, כל המפרשים, כל המדרשים שואלים מפני מה התעבר יצחק אבינו. מה הסיבה שיצחק אבינו התעבר? אני אתחיל דבר דבור על אופניו עד שנגיע לביאור של הארי הקדוש ששופך אור חדש על כל נושא העיוורון של יצחק אבינו. אז בואו נתחיל דבר דבור על אופניו. אמר רבי יהודה ברבי סימון, מדרש רבה, בראשית רבה, פרשה סמכי אותת. אברהם טבע זקנה. אמר לפניו, ריבון העולמים, אדם ובנו נכנסים למקום, ואין אדם יודע למי מכבד. אדם, אבא ובן, נכנסים למקום אחד, האבא בן 100, הבן בן 70, אתה לא רואה הבדל ביניהם. שניהם זקן שחור, בלי קמטים, אתה לא יודע מי האבא, מי הבן, למי תקום. לכן אומר אברהם אבינו, בבקשה ממך ריבונו של עולם, תן קצת זקנה שיראו קמטים, זקן לבן, שיראה בן אדם שהוא הזקן פה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, דבר טוב טבעת, ביקשת דבר טוב, וממך אני מתחיל, אתה הראשון שתקבל את זה. אומר המדרש, לכן נאמר ואברהם זקן בא בימים. שאלה נפלאה, שאלה נפלאה. בכל אופן, זה הבקשה של אברהם אבינו, אמר הקדוש ברוך הוא, דבר טוב ביקשת, וממך אני מתחיל. יצחק טבע ייסורים. יצחק אבינו ביקש מהקדוש ברוך הוא שאדם לא ימות בלי ייסורים, שיהיה לו ייסורים. למה? אמר לפניו, ריבון כל העולמים, אדם מת בלא ייסורים, מידת הדין מתוחה כנגדו. מתוך שאתה מביא עליו ייסורים, אין מידת הדין מתוחה כנגדו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, דבר טוב טבעת, וממך אני מתחיל. מתחילת הספר ועד כאן, אין כתיב ייסורים. כיוון שעמד יצחק נתן לו ייסורים, שנאמר, ויהי כי זקן יצחק, ותיכנה עיניו מראות. מה שכתוב כאן בחז"ל, זה דבר שהוא פשוט פלא מופלא. אדם, לאחר 120 שנה, הדינים שנעשים בשמיים הם דינים קשים מאוד, מאוד מאוד קשים. על פי מה שתואר בחז"ל, בספרים שקשורים לענייני העולם הבא, או במסכת גיהנום, או בספר ראשית חוכמה, דברים נוראים, מה נעשים עם האדם לאחר מותו. ולכן, כשאדם מתייסר כאן בעולם הזה, הייסורים כאן בעולם הזה מתארים ומזכחים את האדם. אדם בצער קטן קל יכול לחסוך לעצמו צרות גדולות למעלה. אנחנו לא מבקשים ייסורים, כי זה מפריע לעבודת השם. אבל מי שזוכה להתייסר,
מי שהקדוש ברוך הוא נותן לו איסורים, שידע שהאיסורים האלה מצילים אותו מדינה של גיהנום. אנחנו רוצים להביא לזה ראיה. ישנה גמרא שכנראה הציבור כאן לומד אותה, למד אותה בדף היומי. את הגמרא הזאת ביאר הרב מפוניבז זכר צדיק לברכה, שהלך לבקר אחד הנדבנים של הישיבה ששכב בבית חולים שיבא בתל השומר. הוא שכב שם בבית חולים, ולא עלינו ולא על אף אחד מעם ישראל, הוא שכב מחוסר הכרה, וכל הגוף שלו היה מחובר לצנרת. באף היה לו צינור, בגרון צינור, בתוך הבטן חור, הכניסו לו אוכל משם, לא מדבר על קטטר. בקיצור, בכל החורים נקבים נקבים, חלולים חלוקים, היה לו הכל מלא צינורות צינורות. בקיצור, היה מלא בצנרת, כמובן מחוסר הכרה, שוכב ככה. נכנס הרב מפוניביץ', שאל אותו המלווה שלו, כבוד הרב, יש טעם בחיים כאלה? מה טעם חיים כאלה? בן אדם מעסיק את כל המדינה, האחיות צמודות אליו, המשפחה לא זזה ממנו, מה טעם בחיים כאלה? מה יש לו בחיים האלה? כך שאל אותו מלווה את הרב מפוניביץ'. אמר לו הרב מפוניביץ', בוא נלמד גמרא במסכת סוטה, לומדים אותה עכשיו בדף היומי. אומרת התורה, אישה ששתתה מי סוטה, אם לא עלינו האישה הזאת זינתה, אז מה התוצאה? אומרת התורה, וצוותה בטנה ונפלה ירחה, מקבלת עונש על המקום, והעונש הוא רחמנא ליצלן. אומרת הגמרא, אם יש זכות תוללה, אם יש לאישה הזאת זכויות, אומרת הגמרא, תוללה. עד כמה זמן? עד 3 שנים, אומרת הגמרא. עד 3 שנים, אם יש לאישה הזאת זכויות, יש לה חובה נוראה, היא זינתה, אבל יש לה זכויות. ליוותה את בעלה ללמוד תורה, את הבנים שלה ללמוד תורה, הייתה אותה חסד. אם יש לה זכויות, אומרת הגמרא, תוללה. עד מתי? אומרת הגמרא, עד 3 שנים. אבל הולכת ומתנוונת. פירוש הדבר, העיניים שלה יוצאות החוצה, הלשון בחוץ, כל הזמן נוזל לרוק, נוזל לה מהאף, ואם היא מתנפחת מקבלת בטן לקילומטר, וסוחבים אותה עם עגלה, ומעלים אותה עם מנוף, ומסובבים אותה עם עובדים זרים, וכל מי שהולך ברחוב יודע שהיא סתתה, וכל אחד מצביע עליה ואומר, זאת האישה הפרוצה הזאת, וכל הסבל הזה, אומרת הגמרא, אם יש זכות, תוללה. אם יש לה זכויות, היא יכולה למשוך את זה עד 3 שנים. אמר הרב מפוניביץ', זאת אומרת, לחיות בייסורים כאן בעולם הזה, צריכים זכויות. אם יש זכות תוללה, עד 3 שנים. ודאי שלזכות ללכת בלי ייסורים, ודאי צריך זכויות. אבל ללמד אותנו, שאם אדם סובל בעולם הזה, אם יש לו כאן איסורים בעולם הזה, אז שלא יוותר עליהם. על כל צער וכל עוגמת נפש שיש לגוף ולנפש שלו, הכל בא לכפרה. אם אלה הדברים, נוכל אולי להבין מה הזכות העצומה של יצחק אבינו. יצחק אבינו, כולנו יודעים שהיה 57 שנים עיוור. בגמרא, במסכת סוכה בדף נ"ב, עומדת הגמרא שמה, על 7 הרועים ו8 נסיכי אדם. שואלת הגמרא, מי זה 7 הרועים? אומרת הגמרא, דוד באמצע, אדם שת מתושלח מימין, אברהם, יעקב ומשה בשמאל. שואל רש"י, איפה יצחק? אתה שם את אברהם, יעקב ומשה, איפה יצחק נמצא? אומר רש"י, הלך להציל את בניו מדינה של גיהנום. מה פתאום יצחק אבינו הלך להציל את בניו מדינה של גיהנום? פשוט מאוד, כיוון שיצחק אבינו היה לו בחייו גיהנום, היה לו 57 שנים של עיוורון. אם היה לו 57 שנים של עיוורון, הוא עבר גם כאן גיהנום. אם הוא עבר כבר כאן גיהנום, יש לו את הכוח להוציא את הבנים שלו החוצה מדינה של גיהנום, ללמד אותנו מה הכוח שיש לייסורים כאן בעולם הזה. יעקב אבינו, אומר המדרש, טבע חולי. יעקב אבינו ביקש מהקדוש ברוך הוא
שאדם לא יסתלק מן העולם בעסותא, באפצ'י. בעבר אדם היה מתעטש והיה מסתלק מן העולם. היה עושה אפצ'י ומסתלק מן העולם. לכן שמעתי שבני עדות תימן, בשעה שמתעטשים, אומרים לישועתך קיוויתי השם. כמו שאנחנו אומרים לבריאות, הם אומרים לישועתך קיוויתי השם, בגלל הסכנה של המוות שהיה בזמן ההתעטשות. אני לא יודע אם זה נכון או לא, אבל כך שמעתי. שכך, כן, כן, נו, בסדר. לא, אז הם אומרים לישועתך קיוויתי השם, מרוויחים פסוק. הם הרוויחו פסוק, זה ודאי. ואם עושים כמה, אז אומרים כמה פעמים לישועתך קיוויתי השם? פעם אחת, לא? בקיצור, בכל אופן, פעם היה אדם מתעטש ומסתלק מן העולם. אמר יעקב אבינו, ריבונו של עולם, איך יכול להיות דבר כזה? אדם לא התכונן, לא מסר צוואה, לא עשה תשובה. נכון שאדם צריך לעשות תשובה כל לילה, מי מבטיח לו שיקום בבוקר. אבל עם כל זה, אם הוא נהיה חולה, אז הוא מתחיל להערער בתשובה. הוא יודע, הרופאים אומרים לו, שמע, יש לך רק חודשיים לחיות. נו, אז לאט לאט מתחיל לחזור בתשובה, קורא לילדים שלו. אם יש לו חובות, הוא אוסף את כולם, הוא אומר, רבותיי, אני חייב 100,000 דולר, 5 ילדים, כל אחד לוקח על עצמו 20,000, וזהו, תגמרו את החובות, אני אתן לכם את השימות ממי שלוויתי, ואתם יכולים להמשיך לגלגל עד שאני אחזור. בקיצור, אם יש לו כסף, אז יחלק את הרכוש שלו, שווה בשווה בין הילדים, ובכל אופן, יגיע לכך שיחלק את זה בחייו, לא אחר מותו, שיתפתחו תגרות סביב העניין הזה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, דבר טוב ביקשת, בקשה מצוינת, וממך אני מתחיל. עד יעקב אבינו לא היה חולי. מיעקב אבינו נאמר, ויוגד ליוסף, והנה אביך חולה. ומה הוא עשה? מיד ציווה את הבנים שלו, מסר צוואה, ומילא ציווה איפה לקבור אותו, והכל היה מסודר. רב לוי, אומרת הגמרא, אמר, אברהם חידש זקנה, יצחק חידש ייסורים, יעקב חידש חולי, חזקיה חידש חולי שיתרפא. חזקיה ביקש מהקדוש ברוך הוא שאדם במהלך החיים שלו יהיה חולה ויצא מזה. מה העניין שיהיה חולה ויצא מזה? אומר חזקיה, בן אדם חוזר בתשובה כשהוא נהיה חולה. אם לא עלינו, בן אדם מגיע למצב שהוא צריך לשכב על שולחן הניתוחים והולך לניתוח, אז הוא נכנס ללחץ. נכון, 99.03 יוצאים מזה בשלום. נכון? אבל תמיד יש את ה-0.8 שלא יוצאים בשלום. מי אמר שאני לא יהיה בתוכו? ויבוא מישהו ויגיד לו, אני מכיר ברקוביץ, שלח לניתוח הזה והזה, לא חזר. אז כדאי לך כבר תכתוב צוואה שלא תסתבך. אז הוא מתחיל להיכנס ללחץ, אז עושה תשובה. אומר הקדוש ברוך הוא לחזקיה, דבר טוב ביקשת, וממך אני מתחיל. אתה הראשון שתקבל את זה. לכן מגיע הנביא לחזקיה המלך, ואומר לו, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. הוא נהיה חולה, והגיע עד שערי מוות, וחזר בחזרה. אומרת הגמרא, ברכות דף י' עמוד ב', ויסף חזקיה פניו אל הקיר והתפלל, מכאן שהתפלל חזקיה מקירות ליבו, ובכה לקדוש ברוך הוא, עד שהקדוש ברוך הוא נענה לבקשה שלו והאריך לו את החיים ב-15 שנה. אומר חזקיה, ריבונו של עולם, תדאג לכך שאדם יהיה חולה ויתרפא, חולה ויתרפא, יש בזה תועלת. אמר לו הקדוש ברוך הוא, דבר טוב ביקשת וממך אני מתחיל. מה? יצחק? יצחק ביקש יהיה לו איסורים לפני המוות, הוא ימות מזה. כן. טוב, ודאי, הוא אמר לו שבזה הוא ינצל מדינה של גיהנום, אז ודאי לפני המוות. השאלה, מה זה גם דומה ליעקב? גם יעקב ביקש חולי. רק יעקב ביקש חולי, ומזה הוא ימות. הוא ביקש חולי והתרפא. טוב, רבותיי, עד כאן דברי חז"ל. דבר אחד אני לא מבין. אברהם ביקש חולי, אברהם ביקש זיסיבה, יצחק ביקש איסורים, יעקב ביקש חולי. דבר אחד אני לא מבין. יצחק ביקש איסורים, יצחק לא ביקש מוות. אם יצחק היה מבקש מוות, אני מבין למה הקדוש ברוך הוא הביא עליו עיוורון. הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא בקשה אחת, תביא איסורים על האדם. אומרת הגמרא במסכת נדרים, בדף סמך ד', ארבעה חשובים כמת, אומרת הגמרא, אני, מצורע, סומה ומי שאין לו בנים.
דכתיב, אני, כי מתו כל האנשים המבקשים את נפשך, אף על פי שהם לא מתו, אומרים חז"ל, אבל נהיו עניים. מצורע דכתיב, אל נא תהי כמת, ויאכל חצי בשרו. סומה דכתיב, במחשכים הושיבני כמתי עולם, פסוק שמופיע במגילת איכה. ומי שאין לו בנים, פרשת שבוע הבא, אמרה רחל אמנו, הבה לי בנים, ואם אין, מתה אנוכי, אז ארבעה חשובים כמת. אם ככה נשאלת השאלה, יצחק אבינו, אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, היה מביא לו אולקוס, היה אולקוס, כאבי בטן, יושב, מתייסר, לוקח כדורים, מתרמעת, סובל קצת. אבל כשאתה מדבר איתי על עיוורון, 57 שנים, הוא פשוט מת, כך אומרים חז"ל. עיוור חשוב כמת. אם עיוור חשוב כמת, אז מה הטעם להביא על יצחק אבינו עיוורון? הוא לא ביקש מוות, הוא ביקש איסורים. טוב, לא מצאתי במדרש מי שמאיר את זה, אבל דבר אחד אני רוצה לומר, דבר שהוא פלא. אני מחפש עדיין את המקור לדבר הזה, אבל את החלק הראשון שלו מצאתי מקור. הבעיה, ההמשך שלו, ושאלתי היום כמה תלמידי חכמים שמתמצאים בתורת הקבלה, הם לא ידעו להגיד לי מאיפה זה לקוח, למרות שהדבר הוא באופן נפלא. אז בואו ברשותכם נראה את היסוד של הדברים. אני אומר את ההתחלה שלו, שזה ודאי כתוב, זה מופיע במגיד מדובנה בפרשת עקב, בהפטרה של פרשת עקב. היסוד שראיתי מביאים, שהאבות הקדושים, הקדוש ברוך הוא המית אותם והחיה אותם. אני אסביר למה הכוונה בחלק שכתוב במגיד מדובנה, ואותו דבר כתוב בבן איש חי. אני אומר את הדברים בחלק הראשון שלו. אני אגיד קודם כל מה הוא אומר, ואחרי זה נסביר את הדברים. ארבעה חשובים כמת: מי שאין לו בנים, עיוור, עני ומצורע. אברהם אבינו עד גיל 100 לא היה לו בנים. נכון, נולד ישמעאל, אבל ישמעאל זה לא בן. ישמעאל לא נחשב כבן של אברהם אבינו, לא עליו תפארתו של אברהם אבינו. הוא היה עקור עד גיל 100, אז לא היה לו בנים. מי שאין לו בנים חשוב כמת. יצחק אבינו היה עיוור, ועיוור חשוב כמת. יעקב אבינו היה עני. פרשת שבוע הבא, הוא אומר לאליפז, תיקח כל מה שיש, הוריד לו אפילו את הבגדים, כך מביא החידה בפני דוד, אפילו את הבגדים לקח, הכל לקח, השאיר אותו בלי בגדים. נו, אז איך הוא הלך לחרן? איך הוא חזר בחזרה לישיבה של שם ועבר? כתוב בחידו, מביא בשם מדרש, אינני יודע את המקור של המדרש, אבל החידו מביא. יעקב אבינו נכנס לנהר, וישב בנהר עד הגרון, כך אומר החידו. לפתע הגיע פרש, ונכנס לרחוץ, לעברר את עצמו בתוך הנהר, ונכנס לתוך מערבולת, ונחנק. הוא נחנק ומת. נו, מת, אז הדברים שלו, הפקר. לקח יעקב אבינו, לקח את הבגדים של הפרש, הלביש אותם, ביחד עלה על הסוס, ונכנס ונתמן בישיבת שם ועבר 14 שנה. בלתיים, כנראה שם נתנו לו גם בגדים אחרים, אבל שם הוא הסתתר 14 שנה. החידו לוקח את זה, שהוא נכנס לתוך הנהר למקום שיש מערבולות, אז הוא סיכן את עצמו בחנק. חנק, בזה הוא תיקן את חטאו של אדם הראשון, בחטא של האריות. החידו מדבר על זה בהרחבה גדולה, לא זה הנושא שלנו. אברהם אבינו אין לו ילדים. יצחק אבינו, עיוור. יעקב אבינו, אני. מה נשאר לנו עוד? מצורע. מי היה מצורע? משה רבנו. משה רבנו הביא ידו אל חיקו, והנה ידו מצורע עד כשלג. יוצא שכל אחד מהאבות הקדושים עבר תהליך של מוות מבחינה רעיונית, כי אברהם אבינו אין לו ילדים, ליצחק אבינו עיוור, יעקב אבינו עני, ומשה רבנו מצורע. אז אלה ארבעה שמבחינת האבות הקדושים, על פי הסדר של חגת נהים, שזה חסד גבורה תפארת נצח, זה משה רבינו,
הסדר של הארבע עברו את התהליך הזה. יסוד הדברים מופיע במגיד מדובנה ובבן איש חי, המגיד מדובנה מופיע בהפטרת עקב. אני אומר את הדברים שלו באופן נפלא, פשט שקשור גם לפרשת השבוע. המגיד מדובנה לוקח את דברי הגמרא שאברהם אבינו היה עקר. אמנם הגמרא במסכת יבמות אומרת, מפני מה היו אבותינו עקורים, משמע שכולם היו עקורים. כתוב מפני שהקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם של צדיקים. אבל אברהם אבינו ודאי היה עקר. הרי הוא ראה שהקדוש ברוך הוא הרים אותו במזל, והראה לו, אמר אברהם אבינו, ראיתי במזל שלי שאני לא מוליד. אז אברהם אבינו בכלל לא היה בכלל יכולת להוליד. הקדוש ברוך הוא אמר שהוא יחליף לו את המזל, יביא אותו למזל אחר, כמו שכתוב, ויוצא אותו החוצה, אומר רש"י, הוציא אותו מחוץ למערכת המזלות בכלל. לשרה אמנו, אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, לא היה בית מטרין בכלל, לא היה לה רחם, כך אומרים חז"ל. אז אברהם ושרה היו מופקעים מנושא הלידה בכלל, לא היה להם אפשרות להוליד בכלל. יצחק אבינו, על פי מה שכתוב בתורה בפרשת השבוע, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי הכרה היא. אם כתוב כי הכרה היא, היא הייתה הכרה. יצחק אבינו לכאורה לא היה עקר. אבל אם תפתחו גמרא במסכת יבמות, שם יש דעה אחת בגמרא, שהגמרא אומרת שגם יצחק היה עקר. אנחנו ניקח את מה שאנחנו אומר המגיד מדובנה, אברהם היה עקר, יצחק לא היה עקר. רבקה הייתה עקרה. עקרה היא? עומד יצחק ומתפלל עליה. אצל יעקב אבינו הוא לא היה עקר. לכולי עלמא, יעקב לא היה עקר. אבל רחל ולאה היו עקרות. אצל רחל היא באה ואומרת, אם תן לי בני ואימאין, מתה אנוכי. אצל לאה כתוב, ויער השם כי שנואה לאה, ויפתח את רחמה. משמע שקודם לכן, היה הרחם שלה סגור. פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא פתח את רחמה, אז גם רחל הייתה הכרה, וגם לאה הייתה הכרה. שואל המגיד מדובנה, למה אברהם היה עקר, יצחק ויעקב לא, והאימהות כולם עקרות? כך שואל המגיד מדובנה. אומר המגיד מדובנה דבר פשוט מאוד. אמר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה לייחס את עם ישראל לא לסבא קדיש התרח ולא לסבא קדיש ההרן. הרן זה אבא של שרה ותרח זה אבא של אברהם. אם אברהם ושרה היו ברי הולדה, אז ברגע שהם יולדים ילדים זה בא מתוקף הסבא קדיש התרח מצד אברהם ומצד הסבא קדישה מצד שרה שזה הרן. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אברהם לא יכול ללדת ושרה לא יכולה ללדת. שניהם עקרים. ואם אברהם אבינו נפקד ושרה אמנו צמח לבית מטרין בגיל 90, פירוש הדבר שמה זה? זה הוויה מחודשת. זה לא קשור לא לתרח ולא הרן. כי מה שתרח והרן הביאו לעולם, לא היה לא בית מטרין ולא יכולת ללדת. אז היה כאן צמיחה מחודשת של הולדה. אם יש כאן צמיחה מחודשת של הולדה, זה לא נזקף לזכותם של תרח והרן. אלא למי? לאברהם ולשרה, כי זה הוויה מחודשת לגמרי. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אומר המגיד מדובנה. אם רבקה לא הייתה עקרה, אם רבקה לא הייתה עקרה, מה הייתה התוצאה? היינו מיוחסים לבתואל. היינו מיוחסים לבתואל, והסיבה שהיינו מיוחסים לבתואל, כי בתואל הוא האבא של רבקה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה שרבקה תהיה עקרה. והיות ורבקה היא עקרה, לא יולדת, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, כי עקרה היא, ויעתר לו השם. אז הלידה שלה לא מתייחסת לבתואל. למי היא מתייחסת? ליצחק אבינו. היא מתייחסת ליצירה חדשה, כי היא עקרה. אם רחל ולאה היו יולדים ילד באופן ישיר, מיידית, אז למי שייך הילד הזה? ללבן. מה עשה הקדוש ברוך הוא?
גם לאה לא יכולה ללדת, ויפתח השם את רחמה, וגם רחל לא יכולה ללדת. ולכן היות ושניהם לא יכולים ללדת, הקדוש ברוך הוא יוצר כאן יצירה חדשה באמצעות תפילה. אומר יצחק אבינו, אומר יעקב אבינו לרחל, הקדוש ברוך הוא נתן לי בנים, לך אין בנים, את התפללי? אז היא התפללה, ולאה התפללה, ויש כאן יצירה חדשה. היצירה החדשה הזאת לא קושרת אותנו, לא ללבן, ולא לבטואל, ולא להרן, ולא לטרח. הבנים של השפחות, זה שאלה טובה מאוד, הארי מדבר על זה. אם תסתכל את הארי הקדוש על הפסוק, שהקדוש ברוך הוריד אותנו לכור הברזל, אז תבין, מה זה ברזל? זה ראשי תיבות. בלהה, בלהה, רחל, לאה וזלפה, כולם נמצאים בתוכו. טוב, בוא נלך הלאה. אומר המגיד מדובנה, בלעם הרשע ראה את זה, ואמר את זה בפסוק אחד. איפה זה מופיע? אומר בלעם, כי מראש צורים ערנו ומגבעות אשורנו, אין עם לבדד ישכון ובגויים לא התחשב. אומר המגיד מדובנה, מי זה צורים? אומר רש"י, צורים מי זה? האבות הקדושים. מי זה גבעות? אמהות. אומר המגיד מדובנה, הוא אומר מראש צורים, הוא לא אומר מצורים ערנו ומגבעות אשורנו, הוא אומר מראש צורים. אם הצורים זה האבות הקדושים, מי הראש של הצורים? מי הראש של הצורים? אברהם אבינו. גבעות לא כתוב מראש גבעות, מגבעות, מי זה הגבעות? אמהות, כל האמהות. אומר בלעם, תראה מה עשה הקדוש ברוך הוא, לקח את ראש צורים אברהם אבינו, עשה אותו עקר, לקח את כל הגבעות והפך אותם לעקרות. מה המטרה שלו? מה המטרה שקדוש ברוך הוא עשה את זה? כדי שעם ישראל יהיה עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. שלא יהיה לו שום קשר לגויים, לא לטרח, לא להרן, ולא לבטואל, ולא ללבן. אז מה הוא עשה? מראש צורים ערנו ומגבעות אשורנו. לקח את ראש צורים, זה אברהם אבינו, לקח את הגבעות, מי זה? האימהות הקדושות. כל אלה היו עקרים, כל אלה נפקדו מתי? על ידי תפילות? ממילא המטרה הייתה כדי שעם ישראל יהיה עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב, לא יהיה לו שום קשר לאומות העולם. ממילא אנחנו לא מחוברים לא לטרח ולא לאף אחד אחר. טוב, אם ככה יוצא שלאברהם לא היה ילדים. אם אברהם לא היה לו ילדים, אז אברהם חשוב כמת. באותו רגע שנולד לו ילד, הוא קם מחדש. יעקב אבינו היה עני, אבל הוא לא היה עני לנצח. כשהוא יצא מהבית של ההורים שלו, היה לו מתנות. הרי הביא איתו מתנות לאשתו. הוא הרי לקח מתנות. בפעם הראשונה שהוא פוגש את רחל, מה כתוב? הוא פרץ בבכי. למה הוא פרץ בבכי? לא היה לי מתנות מה לתת, אומר שם רש"י. אז הוא יצא עם מתנות. הכל לקח לו אליפז, אז אין לו כלום. אבל הוא לא נשאר עני. כשהוא יצא אחרי 20 שנה מבית לבן, בן פורת יוסף, אנחנו יודעים עם איזה רכוש הוא יצא. אז הוא היה עני לזמן קצוב. אז הוא חזר בחזרה. משה רבינו היה מצורע. כמה זמן הוא היה מצורע? הביא ידו אל חיקו, קדוש ברוך הוא אומר לו ככה, תכניס עוד פעם, חזר בחזרה. כל אחד מאותם אבות שקיבלו עונש של בחינת מוות, זה לזמן מוגבל. אברהם לזמן מוגבל, יעקב לזמן מוגבל, ומשה רבינו לזמן מוגבל. היחיד שנשאר נצחי בייסורים שלו, מי זה היה? יצחק אבינו. 57 שנים של עיוורון. לא פירוש הדבר, היה מוות וחזר בחזרה. הוא 57 שנים בחיי חיותו מת, זה יצחק אבינו. רבותינו דורשים על יצחק אבינו, שיצחק פירוש הדבר, צריכים לחתוך את השם שלו לשתיים. קץ חי. יצחק אבינו הוא האבא היחיד שמת בחיי חיותו וחי בחזרה. מתי זה היה? רב חזל דורשים את זה לא על הזמן שהוא התעבר, אלא על מתי? בעקידה. אומר הזוהר אור החיים הקדוש, מרחיב בזה בהרחבה גדולה, שליצחק אבינו היה נשמה של נקבה, ואולי היה מסוגל ללדת. מתי הוא הפך בחזרה לנשמה מעלמא דדוקרא? בעקידה. יצא נשמתו וחזרה בחזרה. נשמה חדשה. אז הוא מת וחזר לחיים בחיי חיותו. אז היה לו כבר בחינה
של מוות וחזרה בחזרה. פירוש הדבר, כל אחד מהאבות הקדושים היה לו מוות וחזרה. אברהם עקר וילד. יעקב אני והתאשר. משה מצורע וחזר בו. יצחק אבינו מגיל 123 עד גיל 180 שנה, הוא עיוור. אבל ליצחק אבינו היה מוות בחיי חיותו בגיל 37. פירוש הדבר שיצחק במהותו היה לו מוות וחזרה בחיים. אם אלה הדברים, אנחנו רוצים להבין מה מונח כאן בעניין הזה של המוות של יצחק אבינו, ומדוע הוא התייסר כל כך הרבה שנים, מה מונח כאן בעניין הזה. כדי להבין את יסודם של דברים, רבותיי, בואו ננסה לעמוד על דברי חז"ל, אחת לאחת. חז"ל מביאים 10 תירוצים מדוע יצחק אבינו התעבר. אנחנו לא עומדים לעמוד על כולם, כי אין לנו אפשרות בזמן הקצר להביא את כל התירוצים כולם, אבל אחד מהם, אנחנו נביא כמה מהם, אבל על אחד מהם אני רוצה לעמוד, כי הוא פותח פתח חדש להבנת כל העניין הזה של העיוורון של יצחק אבינו. חז"ל מביאים, וגם רש"י מביא את הדברים, שהסיבה שיצחק אבינו התעבר היה בגלל האשן של נשותיו של יצחק אבינו, של עשיו. אנשים של עשיו הרשע היו מקטרות לעבודה זרה, וברגע שהם קטרו לעבודה זרה, האשן הזה נכנס ליצחק אבינו בעיניים ועיוור אותו. וחז"ל שואלים, אז למה זה לא הפריע לרבקה? זה לא הפריע לרבקה כי הייתה רגילה מהבית של לבן ובתואל, ששם מקטרים לעבודה זרה, אבל יצחק אבינו לא היה רגיל, לכן הוא התעבר. השח על התורה, מה? למה עשיו לא התעבר? כי הוא הלך לצוד, הוא לא היה בחוץ לבית בכלל. הוא צד. טוב, בכל אופן, בשח על התורה, הוא לומד עם זה פסוק בסוף הפרשה. ויר עשיו כי ראות בנות כנען בעיני יצחק אביו. אומר השח על התורה, כי ראות הרע שהם עשו בתוך הבית, שהקטירו קטורת, נכנס בעיני יצחק אביו. כי ראות בנות כנען, הרע שהם עשו שהדליקו עבודה זרה בבית שלו, נכנס לו בתוך העיניים שלו, בעיני יצחק אביו. ככה הוא דורש השח על התורה. רבותיי, כל אחד מבין שאלמלא שהקדוש ברוך הוא היה רוצה שעיניו של יצחק יתעברו, הוא לא היה מתעבר. רבקה אמנו, גם היא סבלה מזה. אז נכון שהיא סבלה מזה, אבל הייתה רגילה מהבית של אבא שלה. רגילה, רגילה, אבל זה יכול להימשך עוד 20 שנה, והיא תתעבר בסוף. מהשנם של אלו, הוא שואל למה עשיו לא התעבר. אם אתה רואה שיצחק אבינו התעבר, פירוש הדבר, יש לזה סיבה. אז ראיתי שאחד אומר, ראיתי בספר, כמדובן עם מסעת משה, ראיתי את זה, אני זוכר. אם אני זוכר טוב את השם. הוא כותב שיות ויצחק אבינו ראה את השכינה בעקידה, אז היות וראה את השכינה בעקידה, אז העיניים שלו היו כאלה טהורות, שלא, לעיניים שלו הפריע עבודה זרה. יש אחד שזה לא מפריע לו בכלל. ידוע לכולם שבחור אחד פעם ביקש מרבל אלופיאן, ביקש לנסוע לאיזה שמחה. אמר לו רבל אלופיאן, מה? בדרך מה? אתה הולך לצאת הדרך לשמחה? אומר, אתה יודע כמה מרות אסורות יש? אומר לו הבחור, לרבי אלופיאן, אומר לו, כבוד הרב, לי זה לא מפריע. הוא עשוי מפלסטיק. זה לא מפריע לו. אמר לו רבלה, אני כבר בן 80, ויוצא, חודשיים אחרי זה, אני צריך עוד לעשות תשובה על מה שראיתי בדרך, כשעין אחת אני לא רואה. רק בעין אחת. אומר, אתה בחור בן 20, עם עיני בשר, אומר, לא מפריע לך מה נעשה ברחובות. זה תלוי ברגישות של האנשים, כמה הם רגישים. קראתי פעם רעיון נפלא של רבי פנחס מנחם מגור, הבני מנחם מגור. הוא פעם התווכח עם רופא. הרופא, הוא שאל את האדמו"ר מגור, למה שוכב פה בחור ובחורים לא באים לבקר אותו מהישיבה? אז אמר לו האדמו"ר, הבני מנחם מגור לרופא, אומר, מראות אסורות שרואים בדרך, אנחנו לא נותנים לקלקל אותם, גם פה בבית חולים מראות אסורות.
אמר לו הרופא, אומר, אני לא יודע, אני פה בבית חולים כבר 30 שנה, אין פה שום מראות אסורות. אין פה. מאיפה אתם ממציאים מראות אסורות? אמר לו הפני מנחם יגור, רעיון כל כך מבריק. שאל אותו, תגיד, אם נכנס לך גרגיר של אבן לתוך הנעל, אתה מוציא את זה? הוא אומר, כן. הוא אומר, למה אתה מוציא את זה? למה אתה לא משאיר את זה בפנים? הוא אומר, כי זה מפריע לי. הוא אומר לו, אדמור הפני מנחם יגור, זה מפריע לך, תראה, ערבים הולכים על חצץ בלי נעליים. איך לא מפריע להם? הם הולכים על חצץ, אפילו הזכוכיות, הם הולכים על זכוכיות, הזכוכית נשברת. איך יכול להיות, אתה נכנס לך גרגיר חול, אתה מיד דופק על הנעל, מוציא אותה. ולהולכים על חצץ. איך זה? הוא אומר, אתה כל כך עמוק בתוך הבוץ, אתה לא רואה כלום. הכל כבר אצלך תמה. אלה העיניים שלהם תאורות, כל מראה מטמטם אותה. יצחק אבינו התעבר בעשנם של אלו. למה? בעשנם של אלו, בגלל שהעיניים שלו היו כאלה תאורות, אז בעשנם שלנו נפגעו. כך אומרים המפרשים. שאלה טובה. שואל פה התלמיד חכם, יצחק אבינו לא היה בחור עני. כתוב, היזרע וימצא בשנה ההיא מהשערים. מה הבעיה לקחת את הבנות של נשותיו של עשיו? ואגיד לו, עשיו, אני מבקש לך בקשה, קח 3,000 שקל, לך לצימר, תיקח דירה באחד המקלטים בבני ברק, כנס בתוכו, ותעשה שם על האש כמה שאתה רוצה. מה אתה צריך לעשות את זה בתוך הבית? נותן לו מעשנות, הוא בטח שאל את אשתו, מה זה העשן הזה מריחים פה כל הזמן? מקטירות קטורת לעבודה זרה, למה הוא לא זרק אותם? רבותיי, אם יצחק אבינו היה זורק אותם, אוי ואבוי היה לנו. גמרא במסכת שבת דף פ"ט, אומרת הגמרא, שבשעה שהקדוש ברוך הוא בא לאברהם אבינו, ואומר לו, בניך חטאו, מה אומר הקדוש ברוך הוא? ימחו על קדושת שמך, מה אומר אברהם? ימחו על קדושת שמך. הוא קורא ליעקב אבינו ואומר לו, בניך חטאו. מה אומר יעקב? ימחו על קדושת שמך. הוא בא ליצחק אבינו, אומר לו, בניך חטאו. מה הוא אומר? בניי ולא בניך. תראו מה זה. הקדוש ברוך הוא לא פונה בכלל ליצחק אבינו. הוא פונה לאברהם וליעקב. למה הוא מדלג על יצחק? אומר הקדוש ברוך הוא, אין לי מה לפנות אליו בכלל. למה? מידת הדין, אם אני אגיד לו בניך חטאו, הראשון שיגיד ימחו על קדושת שמך. הולכים לאברהם, אומר אברהם ימחו. הוא עובר ליעקב, אומר ימחו. אומר, עכשיו בוא נשמע מה יצחק אומר. אומר יצחק, מה? בניך חטאו, מה זה ילדים שלי ולא שלך? במעמד הר סיני שאמרו לך נעשה ונשמע, מה אמרת להם? בני בכורי ישראל, עכשיו אתה אומר בניך חטאו? ויצחק אבינו נכנס איתו לחשבון, כמה אדם חי, תוריד עד 20 שנה, 25 שנה ככה. פלגה עליי ופלגה עליך. ואם לא, הוא אומר, אני לוקח את כל התיק על עצמי. למה? כיוון שעקדתי את עצמי לפניך. אני לוקח את כל התיק על עצמי. רבותיי, נשאלת השאלה, מה פתאום יצחק אבינו לוקח את התיק על עצמו? למה מה שעושה יצחק לא עושה אברהם אבינו? ראיתי באחד המפרשים שם בגמרא במסכת שבת. הוא אומר, אף אחד לא יכול להגיד מה שיצחק אבינו אמר. למה? כי בא הקדוש ברוך הוא אומר, בניך חטאו, מה עשה אברהם אבינו לישמעאל? שלח אותו מהבית. אומר, בניך חטאו, מצחק? שואל את שרה, בבקשה גרש את האמה הזאת בבנה, שלח אותה מפה. יצחק אבינו, התקלקל כתוצאה מישמעאל? אני לא רוצה כי ירש בין האמה הזאת עם בני יצחק, בבקשה שלח אותו. אברהם שואל את הקדוש ברוך הוא מה לעשות? כל מה שתאמר אליך שרה, שמע בקולה, בבקשה שלח אותו. ליעקב אבינו הייתה נכדה. הנכדה הזאת נולדה משכם בן חמור. לנכדה הזאת קראו אסנת. מה עשו עם הילדה הזאת? אומרים חז"ל, פרקי דרבי אליעזר, כתב עליה תס, שלח אותה למצרים. הוריד אותה למצרים, גדלה אצל פוטיפר. אם ככה, אלה לא הסכימו לגדל בבית שלהם ילדים כאלה. לא אברהם ולא יעקב. יצחק אבינו גידל את הבן הזה בבית, עם נשים שמקטרות לעבודה זרה, אני מוכן להיות עיוור ולגדל את הילד הזה בבית. אומר יצחק לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני גידלתי ילד כזה בבית. אני לא זרקתי אותו. אז אם אני לא זרקתי אותו, שאתה אומר לי, בניך חטאו, אז ריבונו של עולם, בבקשה, אם אתה מוכן ללכת חצי חצי טוב, אם לא, אני לוקח את כל התיק על עצמי. מאיזה זכות?
מזכות העיוורון שהתעבר יצחק אבינו בגלל עשיו והאנשים שלו. באים חז"ל במדרש, מביאים 10 תירוצים למה התעבר. חז"ל תירוץ ראשון, מפני שהסתכל עשיו, יצחק בפרצופו של עשיו. וכתוב בגמרא, במסכת מגילה, אמר רבי יוחנן, אסור לאדם להסתכל בצלם דמות אדם רשע. רבי אליעזר אומר, עיניו כהות. מאיפה לומדים שעיניו כהות? שנאמר, ויהי כי זקן יצחק, ותיחנה עיניו מראות. אומר רבנו יוינה, מה? מה הגדרה של רשע? צריך לשאול רב, מה זה רשע? אתה רוצה שאני אגיד לך פה? לא, זה שאל רב מורה הוראה. אם אני אתחיל לגמר השיעור רק בשמות שאני אביא לך. אומר רבנו יוינה בשערי תשובה, אומר רבנו יוינה, אסור להסתכל בפניו של אדם רשע, אבל יצחק אבינו יסתכל בפנים שלו, הוא לא ידע שהוא רשע, אלא מה הוא חשב? שהוא צדיק. מה הוא שאל את אבא שלו? איך מאסרים את התבן? איך מאסרים את המלח? אז מבחינת יצחק אבינו מה הוא היה? צדיק. אומר רבנו יוינה, למדת מכאן שגם אחד שמשחק אותה, הוא משחק אותה כצדיק, אבל הוא רשע, הפנימיות של הרשע מקרינה החוצה והופכת אותך לעיוור. כך אומר רבנו יוינה בשער התשובה. פירוש הדבר שההשפעה מגיעה, גם אתה מסתכל על מישהו שמשחק אותה שהוא צדיק, הוא באמת הוא רשע. תירוץ נוסף אומרים חז"ל, משום שקיבל יצחק אבינו שוחד מעשיו. למה שוחד? כל יום היה רץ, תופס לו חיה, תופס לו צבעים, והיה מאכיל את יצחק אבינו. היה מאכיל אותו ונותן לו שוחד, גם שוחד של דברים שהבא ושואל אותו שאלות של הלכה, וגם שוחד של אוכל, וכתוב בפסוק, כי השוחד יעבר פיקחים, ולכן ותיכן העיניו מראות. תירוץ נוסף של המדרש. תירוץ המדרש נוסף של המדרש, פלא מופלא. אמר הקדוש ברוך הוא, יוצא יצחק לשוק, והבריות אומרים, דין הבוע דהו רשיע. יצחק יוצא לשוק, ואנשים מצביעים עליו, ואומרים, הנה, זה אבא של העבריין הזה של עשיו. כדי שלא יגיע את זה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הרי נמכה את עיניו, והוא יושב בתוך ביתו. מכאן אמרו, כל המעמיד בן רשע, או תלמיד רשע, סוף עיניו כהות. נו, אתה קורא את המדרש הזה ושואל את עצמך, אז למה הוא לא עשה אותו חירש? אם כל הבעיה שאנשים אומרים זה אבא של הרשע, שעשה אותו חירש, יותר טוב מאשר להיות עיוור. בשביל חירש לא נחשב כמת. התשובה היא שזה לא רק בגלל שיצחק אבינו שומע. יש כאן חילול השם. שאנשים אומרים, הנה, תראה מיצחק אבינו, תראה מה יצא. אז יש כאן חילול השם, כדי שלא יצביעו עליו, אומרים, הצדיק הזה, יצא לו בן רשע, לכן הוא שם אותו בתוך הבית. רבותיי, תירוץ נוסף, אומר המדרש, ולמה קהו עיניו? לפי שהיה צפוי לפני הקדוש ברוך הוא, שיצחק יברך את עשיו, אמר הקדוש ברוך הוא, יקהו עיניו, ויבוא יעקב, ויטול את הברכות, ולא יהיה יודע יצחק למי הוא מברך. ועל זה צובח דוד, ומודה לקדוש ברוך הוא, רבות עשית, אתה השם אלוקיי, נפלאותיך ומחשבותיך אלינו. אומר דוד אמר, תודה רבה שגרמת לכך שיצחק בירך את יעקב והברכות הגיעו אלינו. ידוע מה שאומר הגאון מווילנה בביאור לחד גדיא, שכל השפע שיש לעם ישראל, הכל מגיע מהברכות שבירך יצחק אבינו את יעקב בליל הסדר. רבותיי, המדרש הזה פלא מופלא. אם כל הסיבה היא כדי שיצחק יברך את יעקב, למה הוא צריך להיות עיוור 57 שנים? הוא יכול להיות עיוור שנה, חודשיים, שלוש. הוא מתעוור, ירצה לברך אותו, בירך אותו בפסח, בעזרת השם בחג השבועות, ייפתחו העיניים שלו. למה הוא צריך להיות עיוור 57 שנים, אם זה רק כדי לקבל את הברכות? כדי להסביר את הדברים, אני רוצה ללכת על עוד קו אחד. על פי המדרש הזה, בא נציב מוולוז'ין בפרשת שבוע שעבר, ומשליך אל פרשת השבוע שלנו באותו קו. אומר הנציב מוולוז'ין, דע לך, תראה כמה סיבבה השגחה עליונה, שיצחק אבינו לא ידע את מי הוא מברך, ויחשוב שהוא מברך את עשיו בשעה שהוא מברך את יעקב. תראה מה זה.
בפרשת שבוע שעבר, כשרואה רבקה פעם ראשונה את יצחק, מה כתוב בפסוק? ותיפול מעל הגמל. למה נפלה מעל הגמל? אז ידוע מה שמובא בריבו מבעלי התוספות, שבשעה שיצחק אבינו הגיע, הוא חזר מגן עדן. הוא חזר מגן עדן אחרי 3 שנים, אומר הריבה, ודרך הבאים מגן עדן, ראשם למטה ורגליהם למעלה. היא ראתה אותו נוחת עם ראש למטה, רגליים למעלה. שואלת, מי זה הבן אדם הזה? מי זה בעלך? מי השמע, איזה התעלפה על המקום? נבלה מהגמל, אומר, בעלה יתחיל לעשות לה עם הראש למטה, רגליים למעלה. היא נבלה, מה הולך כאן? ככה אומר הריבו. אומר הספר נציב מוולוז'ין, פרשת שבוע שעבר. אומר הנציב, אילו רבקה הייתה מגיעה עם אליעזר לבית של אברהם אבינו, אברהם מקבל אותה בקבלת פנים, קבלת פנים של קלתו, שעמידה להעמיד את יעקב אבינו, סיבבה השגחה עליונה, שרבקה מגיעה בדיוק כשיצחק אבינו מגיע מתפילה, הוא תיקן תפילת המנחה, עמד וידע פרוסות לשמיים, והיה נראה כפני מלאך, אומר הנציב, ומהפחד הזה של המלאך שעומד בתפילה, נבעתה רבקה, נכנסה לפחד ומורה מיצחק אבינו, ולא דיברה איתו עד לאחר קבלת הברכות. לא דיברה איתו אף מילה, אלא אם כן יצחק פנה אליה. אם יצחק פנה אליה, דיבר. לא פנה אליה, רבקה אף פעם לא פנה. למה? אומר הנציב מוולוז'ין, כל זה היה כדי שלא ייווצר מצב שרבקה תגיד ליעקב אבינו, ליצחק אבינו, בעלי, אתה מחבב את עשיו, תדע לך שהוא רמאי, תדע לך שהוא נוכל, הוא צד נשים תחת יד בעליהם, את כל העבירות שבעולם הוא עשה. אתה לא מאמין כי אתה אוהב אותו. היות ורבקה, אומר הנציב מוולוז'ין, לא דיברה עם בעלה, לא כמו שאברהם דיבר עם שרה ושרה עם אברהם, ולא כמו שדיבר יעקב עם רחל ורחל עם יעקב, יצחק ורבקה, אומר הנציב, לא דיברו, הוא מוכיח את זה. מתי התחילו לדבר? אחרי הברכות, מה היא אומרת לו? ותאמר רבקה ליצחק, אם לוקח יעקב, למה אני חיים? קסתי בחיי. בפעם הראשונה שהתורה מדברת, שרבקה פונה ליעקב אבינו. לפני הברכות, אומר הנציב מוולוז'ין, היא לא פנתה אליו. למה? כדי שיגיע מצב כזה, שרבקה לא תפנה אליו, יצחק ימשיך לאהוב את עשיו, ירצה לברך אותו, תבוא רבקה, תלביש את הבן שלה בגדי חמודות, וכך תבוא הברכה. עד כאן דברי הנציב מוולוז'ין. רבותיי, בואו נלך לעוד 2 פירושים של המדרש, ובזה הגענו אל סגירת המעגל. שואל המדרש, מה פירוש הדבר ותכהנה עיניו מראות? ודאי שבתכהנה עיניו זה מראות, זה לא ותכהנה עיניו משמוע. ותכהנה עיניו, אם לא נהיה עיוור, אז זה צריך להיות כתוב, כמו אצל יעקב, מה כתוב? ועיני ישראל כבדו מזוקן. לא כתוב שהוא התעבר, כבדו מזוקן, הוא ראה חלש יותר. אם כתוב ותכהנה עיניו, הוא נהיה עיוור. אם הוא נהיה עיוור, אז למה צריך לכתוב מראות? ותכהנה עיניו, ברור שזה מראות. אומר המדרש, מראות מאותה ראייה. איזה ראייה? אומר המדרש, בשעה שעקד אברהם אבינו את יצחק בנו על גבי המזבח, בכו מלאכי השרת ונשלו דמעות מעיניהם לתוך עיניו, והיו רשומות בתוך עיניו, וכיוון שהזקין קהו עיניו. רבותיי, כמה זמן עבר מהעקדה עד גיל 123 הוא התעבר? עשיתם חשבון? כמה זמן לקח? כמה? 86 שנים עומדות הדמעות בכיס הדמעות וממתינות. ממתינות ליעקב ויצחק אבינו שיהיה בגיל 123. 86 שנים. בא יפה תואר ושואל שאלה, למלאכים יש דמעות? לא. לא? נו, אז איזה דמעות? אז איזה דמעות היה? אתה אומר שהדמעות של המלאכים נכנסו לו בעיניים. למלאכים יש דמעות? אין דמעות. אז איך נכנסו מלאכים, נכנסו לו דמעות? לא הבנתי. הם בחו.
הם נהפכו להיות בני אדם. היפה תואר אומר למלאכים את דמעות. נו, אז איזה דמעות זה? הוא שולח למדרש, המדרש אומר שבשעת העקידה, שיצחק אבינו, אברהם רצה לשחוט אותו, זלגו עיניו של אברהם דמעות, ונכנסו לתוך העיניים של יצחק. ככה אומר הספר יפה תואר. אבל רש"י מעתיק שמלאכים בכו. פירוש הדבר, אף על פי שאין מצב שלמלאכים יש דמעות, כאן סיבבה השגחה עליונה שהמלאכים יורידו דמעות. בשביל מה? כדי שיצחק אבינו יהיה עיוור. אומר הספר מעיין בית השואבה, מי בכה? איזה מלאכים בכו? מלאכי דין ודאי לא בכו. מלאכי דין הולכים עם העקדה בלי, בלי בעיה. מי בכה? מלאכי רחמים. זאת אומרת, זה דמעות של מלאכים. ומלאכי שלום מר יבקויון. מלאכי שלום, מלאכי רחמים בכו. אומר הספר מעיין בית השואבה, אם מלאכי רחמים בכו, אז לעיניים של יצחק איזה דמעות נכנסו? דמעות של מלאכי רחמים. היות ומלאכי רחמים בכו לתוך העיניים שלו, במידת הרחמים שנכנס ליצחק בעיניים, הוא לא היה מסוגל לראות רע באיסוף. פירוש הדבר שבדמעות של מלאכי הרחמים הוא ראה על איסוף רק טוב. כתוצאה מהדמעות האלה הוא ראה עליו רק טוב, ולכן הוא ראה את איסוף ויאהב יצחק את איסוף כציד בפי. ממה? מהדמעות של מלאכי רחמים. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להבין שהמלאכים בחו ומזה הוא יתעבר. תירוץ נוסף, אומר המדרש, ובזה נסיים. אומר המדרש, בשעה שנעקד יצחק אבינו על גבי המזבח, תלה את עיניו לראות את השכינה. ברגע שהוא נעקד, השמיים נפתחו. הרי ידוע לכולם מה שכתוב בחז"ל, שמלאכי השרת שבאו בטענות, למה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, מה אנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו, אמר הקדוש ברוך הוא, חכו עד שיגיע אברהם אבינו לעולם. אמרתם תזכרנו, יגיע ויזכור אלוקים את אברהם. אמרתם תפקדנו, והשם פקד את שרה. ושתראו את האבא עוקד את הבן שלו, יגמרו כל הטענות שלכם. כך מופיע בחז"ל, פרשת וירא בתנחומה. אומרים חז"ל, פתח הקדוש ברוך הוא את השמיים. מלאכי השרת עומדים למעלה, ביחד עם הקדוש ברוך הוא. והיות והקדוש ברוך הוא נמצא שמה, יצחק הסתכל למעלה, וראה את השכינה, ומי שרואה את השכינה, מה הדין שלו? אומרים חז"ל בפרקי דרבי אלעזר, אמר הקדוש ברוך הוא, כי לא ירא אני האדם בחי. ויות והוא ראה את הקדוש ברוך הוא, אז מה קרה? הוא איבד את הראייה, כהו עיניו, זה מה שכתוב כאן. אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני עושה את זה עכשיו, אברהם אבינו ייפגע, אני ארוג אותו עכשיו, אלא מה אני עושה? אני מחכה, עד מתי? יש לו זמן. 86 שנה המתין הקדוש ברוך הוא, אחרי זה עיוור אותו, ועיוור חשוב כמת. כך אומר הפרקי דרבי אלעזר, כך מופיע גם במדרש רבה. זאת אומרת, שאדם שרואה שכינה, מת. איפה מצאנו את זה? כולם מכירים את זה בפסוק בפרשת משפטים. אומרת התורה, ואל משה אמר, עלה אליי אתה ואהרון, נדב ואביהו, ושבעים מזקני ישראל. עלו למעלה להר סיני, 74 מוזמנים. אלה כמות האנשים שירשו לעלות להר. משה מחיצה לעצמו, אהרון מחיצה לעצמו, נדב ואביהו ו70 זקנים. רבותיי, אומרת התורה, ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו. הם ראו את הקדוש ברוך הוא, זנו עיניהם מן השכינה. אמר הקדוש ברוך הוא, מה הדין שלהם? מה הדין שלהם? צריכים למות. מה הקדוש ברוך הוא, אני ארוג אותם עכשיו במעמד הר סיני? לא, אלא מה? המתין לנדב ואביהו עד שנה הבאה, ראש חודש ניסן. והשבעים זקנים מתי מתו, אומר רש"י, במתאוננים. יוצא שמי שרואה את השכינה מת. זה המצב. רבותינו במדרש מביאים גם את הגמרא במסכת חגיגה. ארבעה נכנסו לפרדס. רבי עקיבא שאמר להם צריך להיזהר מה שרואים שמה, הוא לא נפגע. אבל בן עזה היו בן זומא, אומרים חז"ל, נפגעו, אחד מת ואחד הציץ ונפגע, אחר, רחמנא ליצלן, פרה כל. פירוש הדבר, יש מצב של ראיית שכינה ומזה מסתלקים מן העולם.
מי עוד ראה את השכינה? או יותר נכון, הראשון שראה את השכינה, מי היה? מי? הבל. אומרים חז"ל, בשעה שירד הקדוש ברוך הוא על הקורבן של הבל, הקורבן של קין לא התקבל, אבל קורבנו של הבל התקבל, ירדה אש מן השמיים ואכלה את הקורבן. מה עשה הבל? הסתכל על הקורבן, על השכינה, בשעה שירדה. היות והסתכל על השכינה, אמר קדוש ברוך הוא, הוא לא יכול לחיות, כי לא איראני האדם וחי. הסיר ממנו הקדוש ברוך הוא את ההשגחה. היות והזכיר ממנו את ההשגחה, בקין והרג אותו. פירוש הדבר, שהוא שילם בחייו על זה שהוא התבונן בשכינה. עד כאן דברי חז"ל בפרשת בראשית. רבותיי, בואו נקרא מדרש אחד, ובזה נתחיל לסגור קצוות. דברים רבה, פרשה י' א' עוד ג'. משה רבינו עולה למרום. יש לו קבלת פנים. מקבל אותו אדם הראשון, מקבל אותו נוח, מקבל אותו אברהם אבינו, מקבל אותו יצחק אבינו, יעקב אבינו, רשימה. כל אחד אומר לו שלום עליכם. אני רוצה להגיע ליצחק אבינו. בא יצחק אבינו, אומר יצחק למשה רבינו, אני גדול ממך. למה? שפשטתי את צווארי על גבי המזבח וראיתי פני שכינה. אומר יצחק אבינו למשה רבינו, אני נשחטתי על קידוש השם. לא קרה כלום בסוף, אבל הייתי מוכן. וכשפשטתי את צווארי ראיתי שכינה. אמר לו משה רבינו, אני גדול ממך, נתעליתי יותר ממך, שאתה ראית פני שכינה, ומה קרה לך? כהו עיניך. אני ראיתי פני שכינה, והייתי מדבר עם השכינה פנים אל פנים, ולא כהו עיניי, שנאמר, ומשה בן 120 שנה במותו, לא כהתה עינו ולא נס לכו. נו, ויכוח יפה בין מוישה רבינו ליצחק אבינו. כל אחד שואל את עצמו, מה זה, מה הקבלת פנים הזאת? עולים לשמיים. מקודם מישהו שאל אותי, איפה הפסוק של ואיש משה, עניו מכל אדם אשר על פני האדמה? הוא עוד עונה לו, אני גדול ממך, נתעליתי ממך. אמרת לו, ענווה זה רק כאן בעולם הזה. בשמיים נגמר הענווה. כאן בעולם הזה צריך להיות בענווה. בשמיים כל אחד יודע בדיוק את המדרגה שלו. מה זה הוויכוח הזה? מה נעשה כאן? רבותיי, אני רוצה להסביר את דברי הארי הקדוש שמצאתי בליקוטי תורה בפרשת וירא, פרשת העקדה, עם תוספת של ספר שער הפסוקים. נחבר את שניהם ביחד בסייעתא דשמיא, יהיה לנו כאן פשט נפלא ביותר. כותב הארי הקדוש, אני מקריא את הדברים בפנים, דע כי אדם והבל חטאו בראייה, שהציצו ונתגלגלו שניהם באברהם ושניהם ביצחק. ואברהם מתקן אדם ויצחק מתקן הבל. נעמוד רק על מה שכתוב כאן. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברו. רבותיי, בואו נראה מה כתוב כאן בדברי הארי הקדוש. אמר הארי, אברהם אבינו הוא אדם ויצחק אבינו הוא הבל. למה? הזכרנו בשבוע שעבר, למי שזוכר, שהאבות הקדושים ירדו לעולם בשביל מה? לתקן את חטא אדם הראשון. ואברהם תיקן עבודה זרה. אז אברהם השלים את התיקון שלו. קיבל אברהם אבינו בחינה של אדם הראשון, יצחק אבינו בחינת הבל. אומר הארי הקדוש, בוא נלמד פסוקים בעקידה. ויקרא אברהם את שם בנו הנולד לו. שואל הארי הקדוש, אם הוא לא נולד לו, הוא לא בנו, אז מה צריך להגיד לי? ויקרא אברהם את שם בנו הנולד לו. תכתוב, ויקרא אברהם את שם בנו. מה זה הנולד לו? אלא את שם בנו שכבר נולד לו. זה לא פעם ראשונה שיצחק אבינו נולד לאברהם אבינו. אלא מה? הוא כבר נולד לו פעם אחת. מתי הוא נולד לו? לפני... לא! הוא נולד לו אצל אדם הראשון. אברהם בחינת אדם, ויצחק אבינו בחינת הבל. אז זה כבר נולד לו. אומר הארי הקדוש, ויקרא את שם בנו הנולד לו, ראשי תיבות, הבל.
בנו הנולד לו, ראשי תיבות אבן. פירוש הדבר, שיצחק אבינו זה כבר חזרה למה שהיה בששת ימי בראשית, אדם והבל. ותיקון זה של הבל, מה עשה הבל? הסתכל בשכינה. התיקון שלו היה בעקידה. מה קרה בעקידה? שכב יצחק אבינו על המזבח. ראשו לאיפה נמצא? כלפי השמיים. הקדוש ברוך הוא פותח את השמיים. מי נמצא שם? נמצאים המלאכים ומי עוד? הקדוש ברוך הוא. השכינה נמצאת שם. יצחק אבינו במקום לסגור את העיניים, מה הוא עשה? פתח את העיניים והסתכל בשכינה. מה הוא אומר למשה, מה הוא אומר למשה רבנו? אני נקדתי על גבי המזבח וראיתי את השכינה. במקום לסגור את העיניים כדי לתקן את הבל, מה הוא עשה? פתח את העיניים. אומר הארי הקדוש, ומתי נעקד יצחק אבינו? בן כמה הוא היה? 37. שואל הארי, ולמה הוא לא נעקד בגיל 26? גימטריה הוויה. למה לא 28 גימטריה כוח? אומר הארי הקדוש, פשוט מאוד. אם הוא תיקון הבל, כמה הבל בגימטריה? 37. שהגיע לגיל 37 גילו גימטריה הבל, אז לקחו אותו לעקידה, זה הגימטריה שלו. אומר הארי, לכן בשעה ששואל אותו יצחק אבינו, אבא, הנה האש והעצים והיהסה לעולה, יש קורבן. עכשיו הוא הולך לתקן, הוא יקריב קורבן. הוא שואל, אבא, אני הרי בקורבן הקודם, מה הקרבתי? מה הקריב הבל? מבחורות צונה, מבחורות צונו. אבא, הנה האש והעצים, והיה סל לעולה. אם אני צריך לתקן, צריך סל לעולה. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אלוקים, הרי לו הסל לעולה בני. אומר הארי הקדוש, הסל לעולה בני, ראשי תיבות, הבל. אומר לו, אתה עתיד עכשיו לתקן את הסל, שאז הסתכלת בשכינה, עכשיו אתה הולך להיות נעקד, והתפקיד שלך לסגור עיניים ולא להסתכל בשכינה. וילכו שניהם יחדיו. שניהם הולכים במטרה אחת, לתקן את חטא הזה של ראיית השכינה. אומר הארי הקדוש, אבל למעשה, מה קרה? במקום לתקן את הבל, מה עשה יצחק אבינו? הסתכל בשכינה. הוא הסתכל בשכינה, אז מה קרה לו באותו רגע? אומרים חז"ל, יצא נשמתו, נכנסה נשמה חדשה של נשמה מעולם הזכרות, והנשמה של הנקבה נכנסת בתוך העיל. כך כותב הארי, כך כתוב בזוהר הקדוש. יוצא שעם כל הרצון לתקן את החטא של הבל, הוא לא תיקן. מי תיקן? אומר המגלה העמוקות בפרשת שמות. את התיקון של הבל תיקן משה רבנו. למה? כי משה, אומר המגלה העמוקות, זה ראשי תיבות של משה שת הבל. לפי של משה רבינו היה נשמתו של הבל. והבל מת כי הוא זן עיניו מן השכינה. נשמתו של הבל במי נכנסה? בשת. למה? כי שת לי אלוקים זרע אחר תחת הבל אחיו. אז זאת נשמה של הבל. כששת נפטר, הנשמה שלו עברה למשה רבינו. אומר המגלה העמוקות, משה כשנולד עד גיל 80 תיקן שתי אותיות משת והבל. למה? כי שת והבל זה אותה נשמה. מה הוא תיקן? היות וקוראים לו משה, אומר המגלה עמוקות, המם זה של השין זה של שת, ההי זה של הבל. מה חסר? חסר תף לשת ובית ולמד להבל. אתם ערניים או נראה לי נרדמתם כולכם? הרים, יופי, אז יש לנו משה, מם של משה, שין של שת והי של הבל. מה חסר לנו? תף של שת ובית למד. אומר, הגיע עכשיו משה רבינו לסנה, עכשיו מגיע הניסיון שלו. הקדוש ברוך הוא מדבר איתו מתוך הסנה. מה עושה משה רבינו באותו רגע? ויסתר משה פניו כי ירא מהביט אל האלוקים. הקומייד מכסה את הפנים שלו. אז מה הוא תיקן? הוא תיקן גם את הבל וגם את יצחק אבינו בתוך זה.
וירא אליו השם בלבת אש, אומר המגלה המוקות, כאן הוא ישלים את התיקון. כי בלבת יש לך בית למד של הבל וטף של שט. בלבת אש זה היה השלמת התיקון. עם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין טוב מאוד. עולה משה רבינו למרום, הוא פוגש את יצחק אבינו, אומר לו יצחק אבינו, אני נעקדתי על גבי המזבח וראיתי את השכינה. אומר לו משה רבינו, אתה ראית, אבל שילמת על זה מחיר. מה המחיר ששילמת? היות ולא תיקנת את תבל, היה לך עכשיו 57 שנים עיוורון. אם היית עושה מה שאני עשיתי, ויסתר משה פניו, כי ירא מהביט אל האלוקים, יכלת לדבר עם הקדוש ברוך הוא פה אל פה, הדבר בו במראה ולא בחידות, ומה היית מקבל? לא קהתה עינו ולא נס לכו. פירוש הדבר, שאם אתה רוצה לדעת מה הסיבה שמופיע בתורת הקבלה, מדוע התעבר יצחק אבינו, התשובה היא, כי לא איראני האדם וחי. אומר לו משה רבינו, אם היית שם סוגר את העיניים, היה מקוים בך עד הרגע האחרון שלך. למה? אם אתה חושב שצריך למות, אתה לא צריך למות. למה? כי אתה בעקידה עצמה פרחה נשמתך. מילא אברהם אבינו צריך שלא יהיו לו בנים להיוולד מחדש. משה רבינו צריך צרת. יעקב אבינו צריך עוני. מה אתה צריך? אתה לא צריך מוות. למה? כי בעקידה עצמה הסתלקה הנשמה שלך. אתה שם הגעת לתיקון. אז למה נהיית עבר? כי נאמר, כי לא איראני האדם וחי. היות ונאמר לא איראני האדם וחי, היית צריך לתקן את הבל שיסתכל בשכינה. יסתכל בשכינה, צריך למות. היות וצריך למות, אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא עיוורון על יצחק אבינו שבא לתקן את הבל. 57 שנות עיוורון לתיקון הראייה שיסתכל יצחק אבינו בשכינה. אם ככה נוכל להבין מה זה ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אם אמרנו בפרשת שבוע שעבר, שכל הנושא של קבורה מופיע פעם ראשונה בפרשת חיי שרה. למה? כי אברהם אבינו הראשון ביחד עם שרה שתקנו את עניין חטא אדם הראשון. אברהם בעבודה זרה ושרה בנר שדלוק ובענן שקשור וברכה בישא. ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אתה רוצה לדעת את ההמשך של זה? אומרת התורה. בוא נלך עוד שלב. יצחק אבינו והי כי זקן יצחק ותיכן העיניו מראות. הקהות עיניים של יצחק היה להשלמת התיקון של אברהם אבינו שתיקן את אדם הראשון. אדם הראשון גם הוא חטא בעיניו. למה? אכל מעץ הדעת, מה קרה לו? ותיפקחנה עיני שניהם. אז הוא צריך לתקן את זה. אם הוא צריך לתקן את זה ממילא, התיקון צריך לעבור דרך העיניים. על פי זה רבותיי, אני רוצה לומר דבר שעדיין לא מצאתי לו מקור, לכן תיקחו אותו בערבון מוגבל. הקדוש ברוך הוא אפשר לאדם הראשון לתרום 70 שנה. מי חייב? למי? דוד המלך. לבסוף, הקדוש ברוך הוא לא השתמש בהם. אף על פי שיכל להחזיר לאדם הראשון, הוא לא החזיר לו. נתת מתנה, נתת. אבל אדם הראשון מה עשה? הוא ביקש לחזור בו מהמתנה. ביקש לחזור בו מהמתנה, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול להתחרט. אבל היות והוא התחרט, הקדוש ברוך הוא כבר לא השתמש בזה. מאיפה הוא לקח שנים? אברהם הוא לקח 5 שנים. יצחק לא לקח כלום. הוא מת 180 שנה. ממי הוא לקח? יעקב. כמה הוא לקח מיעקב? כמה? מיעקב כמה לקח? למה? איפה לקחתם את זה? מ-175 שנים של אברהם אבינו, מינוס 147, כמה הגעת? מה? ככה כתוב. יצחק אבינו לא תרם כלום. לא, לא, לא מחשבים 180. מחשבים קיצור ימים. ליצחק אין מה לתרום, הוא לא תרם כלום, אז אין מה לחשב אצלו. מחשבים על מי שתרם. קיצור לאברהם 5? כן. בגלל עשיו? כן, לא, בגלל עשיו. אחד הסיבות בגלל עשיו. כן, אבל הוא חי 175 שנה. אז מציאות נתן 5 שנים. אז מהתורם הראשון של שנים, כמה הורידו? 5. מי עוד מת בקיצור ימים? יעקב. כמה הוא חי? 147. 147 לעומת המקצר הראשון. מי זה? אברהם אבינו. כמה אתה מוריד? מ-100
75 עד 147, כמה נשאר לך? 28. 28, כמה ביחד? ועוד 5? 33. כמה חסר? 37. 37 שנים זה זמן העקידה של יצחק אבינו. יצחק אבינו ב-37 שנים, מה קרה לו? מת! וחזר לחיים ב-37. מאיפה לקחו את ה-37 הנוספים? מיוסף. יוסף כמה שנים חי? 110. כמה צריך לחיות? כי מה אבא שלו? 147, אז כמה יש? 37. 37 מיוסף, 5 מאברהם, 28 מיעקב. ביחד 70. רבותיי, למה לקחו מיוסף דווקא? למה מיוסף? כי יוסף הוא המשך התיקון של העיניים. איפה המשך התיקון? בן פורת יוסף, בן פורת הלעין. הוא היסוד של המלך הראשון. על מה הוא קיבל מלכות? המלכות באה על מה? על יסוד העיניים. מלך ביופיו, תחזינה עיניך. אתה רוצה לדעת מלך ביופיו, זה בא מהעיניים. אם דוד המלך צריך לקבל שנים, ממי הוא מקבל שנים? של מלוכה? מיוסף הצדיק, של מלך ביופיו, תחזינה עיניך. לכן דוד המלך אדמוני עם יפה עיניים. הוא היופי של העיניים נמצאים בו. אז הבל שראה את השכינה הלך ונהיה, הסתלק מן העולם. יצחק אבינו שראה את השכינה התעבר. יוסף הצדיק שסגר את העיניים שלו. יוסף הצדיק לא רק שהיא לא הסתכל בשכינה, יוסף הצדיק לא הסתכל על שום דבר. הוא זכה של 37 השנים שלו ניתנו לדוד המלך כדי להשלים אותם. ידעקה, מה? כיוון שהוא אמר, שמע עבדך אבינו, ככה זה בחזל. מה? 10 שנים. ממילא, לימדונו כאן רבותינו, יסוד אחד, למה הפרשה הזאת מתחילה, ואלה תולדות, בנוח מתחיל באלה, מה זה ואלה? וב מוסיף על עניין ראשון, אברהם תחילת התיקון של אדם הראשון, פרשת השבוע, ותיכנה עיניו מראות, זה המשך התיקון של אדם הראשון ביחד עם הבל, הקדוש ברוך הוא יזכור לנו זכות ישני חברון ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.